מיצוי היא שיטת הפרדה פשוטה יחסית, וכדי לבצע אותה טוב לא תצטרכו יותר מהכלים הבאים. ננסה להסביר מהו מיצוי בעזרת דוגמה. נניח שביצענו תגובה במעבדה, ומשהתגובה הסתיימה קיבלנו תערובת של חומרים. בדוגמה הזאת, המטרה שלנו היא להפריד את החומצה הבנזואית משאר החומרים. נוכל לעשות זאת בעזרת מיצוי. נעביר את התערובת שלנו למשפך מפריד, ונוסיף כמות דומה של מים. תוך זמן קצר נראה הפרדה בין שתי פאזות, פאזה אורגנית ופאזה מימית. ההפרדה נוצרת בשל ההבדלים המשמעותיים בצפיפות החומרים. אם נדע מה הצפיפות של כל פאזה, נוכל לדעת איזה פאזה נמצאת למעלה ואיזה למטה. הפאזה בעלת הצפיפות הגבוהה יותר תמיד תהיה הפאזה התחתונה. הבה נתבונן בתכונות הפיזיקליות של החומרים שלנו. הניזול ואיזואוקטן הם חומרים אפולריים, ולכן נצפה מהם להישאר יחדיו כתערובת בפאזה האורגנית. החומצה הבנזואית לעומת זאת מסוגלת ליצור קשרי מימן עם מולקולות מים. בגלל תכונה זו, ניתן לצפות שמולקולות רבות של חומצה בנזואית יעברו לפאזה המימית ככל שנתקרב לשיווי משקל. כמות המולקולות שיעברו פאזה תלויה במקדם החלוקה של החומר. זהו קבוע שתלוי בחומר ובשתי הפאזות של המיצוי. כעת אנחנו יכולים להוציא את הפאזה התחתונה יחד עם החומצה הבנזואית שמיצינו. אם נרצה למצות אחוז גבוה יותר מהחומר לפאזה המימית, נצטרך לחזור למיצוי כמה פעמים. בעיקרון, כדי למצות יותר חומר, עדיף תמיד לבצע כמה מיצויים עם נפחים קטנים, ולא מיצוי אחד בנפח גדול. כדי להבין את העיקרון הזה יותר לעומק, מומלץ לקרוא הנוסחאות הרלוונטיות, ולהבין את הדיאגרמות בספרות המומלצת. אלו היו הנקודות החשובות של התיאוריה, וכעת נעבור להסבר המעשי. יש שתי דרכים לחבר מחזיק צוותות למוד הברזל. הדרך הנכונה היא זאת שתיתן יותר תמיכה מלמטה, לטבעת או לקלמרה שתחברו. חברו טבעת בגודל מתאים, ועשו לכם הרגל להחזיק כוס כימית מתחת למשפך המפריד בכל זמן. זה יכול למנוע מכם לאבד חומר בטעות. לפני כל הוספה של חומר המשפך, ודאו שהברז סגור. לשם ההדגמה אנחנו מוסיפים מים עם האינדיקטור מתיל ויולט. הפאזה האורגנית היא אקסן, עם צפיפות נמוכה באופן משמעותי מזו של מים. נניח שאנחנו מנסים למצות חומר מהפאזה המימית לתוך האקסן. תכניסו פקק. בעת הניעור תחזיקו את הפקק כדי שלא ייפתח מהלחץ המצטבר. הקפידו להעביר את המשפך המפריד לעתים תכופות. הלחץ בכלי מצטבר מהר מאוד. אם לא תפתחו את הפקק לפני פתיחת הברז, ייווצר לחץ שלילי בכלי, שיכול לגרום לעצירה מוחלטת של הזרימה. ניתן לראות שאנחנו מורידים את הפאזה המימית לכוס כימית קטנה, ואת הפאזה האורגנית אנחנו מעבירים לארלנמאייר בנפח גדול יותר, כדי שיהיה מקום גם למנות הבאות של המיצוי. ובסוף, החזירו את הפאזה המימית למשפך המפריד, והוסיפו לה מנה חדשה של אותו ממס אורגני. חזרו על התהליך כמה פעמים שצריך. בהצלחה במעבדה ומיצוי נעים.